נראה לי ש... טוב. רגע, יש עוד... עוד אחד נכנס. ייכנסו. בקצב שם. מי שאין מקום אפשר מאחור. טוב, אז זה תומר, ארכיטקט מחטיבת ה-EIS Variant, והוא יצא לנו על Mutable Infrastructure. טוב. לא יכולתי לעשות את זה בעצמי, הייתי חייף לשלום, אני אגיד את זה. אז כמו ששלום אמר, שמי תומר, אני שנתיים ו... לא זוכר כבר כמה בווריאנט. לפני כן הייתי סטארט-אפיסט. אוהב את עולם הלין, לין סטארט-אפ, לין עכשיו זה לין אנטרפרייז. באתי לדבר על משהו שהוא די... נתון במחלוקת אפשר לומר, או משהו שאם קצת אנשים נכנסים לפורומים ומדברים על הנושאים האלה, זה נושאים שהם נוגעים לארכיטקטורה וכמעט פילוסופיה, איך נכון לעשות דיפלוימנט, איך ארכיטקטורה של מערכת צריכה להיות כדי להיות סקלבילית, מונוליטי, מייקרו סרוויסס, מה זה דוקר, קונטיינרים, כל מיני וזים חדשים שצצים להם בערך בשנתיים האחרונות בעיקר. העניין הזה תופס מאוד תאוצה. על הדרך כבר, בגלל שהטכנולוגיה כל כך מהר מתקדמת, כמו העלייה האדירה ומהירה של כלי ECM למיניהם, או מה שאולי נוגע לקרוא להם State Management, כמו Puppet, Chef וכלים אחרים, אותו עלייה מהירה, גם הנחיתה או הנפילה מהירה, והעולם משתנה מאוד מהר, ואני מנסה קצת לעשות סדר. זו הרצאה שהיא שעתיים וחצי בערך, ואני צריך איפשהו לדחוף אותה בשעה. תשתדלו לזרום איתי ולשמור את השאלות לסוף, כמה שאפשר. בעיקר אלה שיש להם מה להגיד, למשל אחד כזה בדיוק נכנס עכשיו. אז תשתדלו לחכות עם זה לסוף, אני בטוח שנוכל לדבר על זה הרבה אחרי. אני רציתי לשאול קצת מהקהל העצום שיש פה. מה פחות או יותר אתם יודעים, מה זה Immutable Infrastructure בכלל? מישהו רוצה להתנדב להגיד? כן. בסוף נגיד. אוקיי, אמרת כמה דברים שהם גם קונספטואליים וגם down to earth, קופץ קופיגורציה ודברים כאלה, עוד מישהו? כן, כמובן. טכנולוגיות עבודה שבה אין שינויים, אין שינויים של קוד או דאטה במקרים מסוימים, ובו כל דיפלוימנט או משהו כזה זה למעשה הריצה או מחיקה של כל התשתית הקיימת והחלפה שלה בחדשה. מעולה. ובמושב אבישי, כן, יש פרסים בסוף? כן. אז אני אעזור על מה שאבישי אמר. ששף יפתור לנו את כל הבעיות. ואז ראינו שמה שעובד על מכונה חדשה לא עובד על קיימת, קיימת לא על חדשה. בוא אני אקח את זה יותר קיצון, שזה יעבוד יפה אולי בעשרות מכונות, ויעבוד קצת פחות טוב במאות מכונות, וזה יהיה מאוד קשה כבר ויותר מזה. זאת אומרת, גם אם זה בא לפתור בעולם מסוים, זה לא פותר את הבעיות לחלוטין, ואני לא רוצה להתמקד דווקא בשלב הזה בכלי ECM למיניהם, שהם עשו את שלהם, והם עדיין יהיו איתנו לדעתי, באזורים מסוימים, אלא יותר באמת בהקשר הזה של איך לצמצם ריסק. אם אני מתמצת את מה שאבישי אמר, יש גישה חדשה יחסית, שמה שאנחנו נראה פה, אותו Immutable Infrastructure, אותן טכנולוגיות, שהיו קיימות כבר לא מעט זמן, אני חושב שב-IBM כבר בשנות ה-80 זה קיים, אבל כרגיל IBM יותר מתכונן להגיד היה לנו זה כמו קודם, אבל... יותר בגלל הנגישות של זה, הטכנולוגיה נהייתה מאוד נגישה, וכלים חדשים נהיו הרבה יותר user friendly ו-developer friendly, שזה נדחף מאוד חזק בשנים האחרונות. מן הסתם, לא צריך לציין שוירטואליזציה וכל, של כמעט כל דבר שקשור ל-infrastructure מאוד עזר לזה. ולכן, היכולת להגיע למצב הזה של צמצום הריסק שלנו, כשאנחנו רוצים לעשות שדרוג למערכת שלנו, ישתפר פלאים על ידי זה שאנחנו בעצם משנים תפיסה, ואחר כך תראו גם שזה משפיע עד כדי ארכיטקטורה, שזה הכניס אותנו לחלק השני של ה-Immutable של המייקרו-סרוויסס, לאיך להביא את המערכת למצב שאני יכול לשחלף חלקים ממנה, כמו להחליף חלקים ברכב, ואני אומר להחליף, שימו לב, ולא לשדרג. לא לבוא למערכת לעשות לאפגרייד, וזה תהליך מסובך של מערכות שאנחנו מכירים מהעולם, כמעט מכל העולם של אנטרפרייז, במערכות מורכבות. תהליכים לא פשוטים, שדברים שצריך לתכנן אותם ולעשות upgrade ולמערכת, זה לא דבר שמה בכך, עם פרוצדורות ו-manual steps וכו'.
למצב שבו עושים שדרוגים חודשיים, שבועיים ועד כדי יומיים, ולפעמים הם כמה פעמים ביום, ומה שדחף את זה הכי חזק, מן הסתם, זה העולם שאנחנו נמצאים היום, שהאינפרסטרקצ'ר זה סרוויס, והסופטוור זה סרוויס, והפלטפורם זה סרוויס, העולם היום של הקלאוד נקרא לזה בגדול, הביא אותנו למצב שבו אנחנו באמת יכולים להחזיק שירות כבר באוויר, לא רק למכור אפליקציות, אלא שירותים כמו סופטוור זה סרוויס, שצריכים כל הזמן עדכונים. ולא פעם במעלים איזה גרסה, אלא כל יום משדרגים משהו. זה אפילו מגיע עד למובייל, כן? אתם מכירים את זה שאתם מורידים אפליקציה, פייסבוק כל שבוע, שבועיים מוציאים עדכון, גם גוגל, יוטיוב פעמיים בשבוע עושים אפגרייד. יש עוד הרבה דוגמאות, אני מניח, כל עולם הווב והמובייל כבר נמצא שם לגמרי. אז מה שאני אדבר בגדול, ואני אנסה לרוץ מהר על התעצרות איפה ש... איפה שאתם, אם אתם מרגישים שאתם לגמרי לא בעניינים, או לחילופין שזה, אתם כבר מכירים את זה ואפשר לרוץ הלאה, אני אתחיל במה זה Immutable Infrastructure, מה הקונספט, ואחר כך הכלים, Service Containers, שזה בעצם נדבך על, על הכלים האלה, על היכולת בעצם לדלבר משהו, לדלבר תוכנה בצורה אחרת ממה שהכרנו בעולם ה-Virtual Machines, איזשהו לר בצורה אחרת, שוב, אמרתי משהו שה-IBM כבר היה לפני 30 שנה, אבל היום זה הרבה יותר קל ונוח. ובסופו של דבר על המשמעויות של זה לארכיטקטורה, ושם זה עולם שלם, אפשר לעשות עליו סדרת הרצאות, כל אספקט ואספקט של העולם הזה, ומה זה בא לידי ביטוי, ואיזה דרכים ואיזה דיזיין פאטרנס יש, כדי להשיג את המטרה הזאת שבסופו של דבר, אנחנו נוכל לשדרג כל יום ולהיות אג'ילים יותר, והביזנס יתקדם מהר. אז שקף הזה מדוקר, דוקר היום, חברה שעושה טכנולוגיה של קונטיינרים, סרוויס קונטיינר זה קצת יותר מזה, תכף נראה. התיאור של העולם בערך באזור שנת 95, שלא מה שפה אנחנו היום. מה השקף הזה מנסה להגיד, וזה יעזור לנו להבין את זה, להתקדם למה זה Immutable Infrastructure ולמיקרוסרוויסס יותר מאוחר. אנחנו רגילים לעולם של שכבות, עם איזשהו מודל מנטלי בראש שיש לנו... ארכיטקטורה די ברורה שאנחנו יודעים כל דבר איפה הוא נופל פחות או יותר, כל חלק בסיסטם, במערכת שלנו, מהסטורג' שיושב איפשהו למטה, משהו מונוליטי, זה העולם הישן במרכאות, או מה שהכרנו עד לעולם של מייקרוסרוויסס, החלק באמצע האפליקטיבי, ה-Business Logic, Application Server, שכאלה שיקראו לזה, ה-Middleware, ה-Proxy, זה מיניהם, ויש את ה-Client Side, מה שאתם היום יותר מכירים, מתחלק בערך לשתיים, ל-Thick Clients, Desktop Application נניח, או ל-Thin Clients, איזושהי אפליקציה פה פראוזר, JavaScript וכולי, HTML. זה העולם שאנחנו פחות או יותר הכרנו עד ממש אמצע סוף שנות ה... בין 2010 איפשהו באמצע, ומאז התחיל השינוי, בגוגל התחיל כבר ב-2004, עם כבר אזוס, מאז עושים קונטיינרים, ותפס תוצאה מאוד מאז שכלים שכמו דוקר יצאו לאוויר, בעיקר דוקר הוא הדומיננטי שם, שהביא אותנו לעולם כזה, שבו מדלברים הרבה מאוד שירותים קטנים, כל אחד עם איזשהו סינגל פרפס, איזשהו דומיין ספציפי. השירותים מדברים ביניהם על ידי איזשהם API. מן הסתם, מי שכותב את המערכת מחליט באיזה API הוא רוצה לעבוד ואיך הסרוויסים ידברו אחד עם השני. כמובן שזה נתון כבר לדיבייט איך ומה הכי טוב, אין איזה משהו ספציפי טוב או פחות טוב, תלוי בדומיין, תלוי מה הסרוויסים נותנים. יש פה גם כן כבר design patterns, זה הולך לעשות routing בין services. כמובן, thin app, on mobile או tablet, או גם browser ב-PC, זה לא משנה. ונקודה כואבת, ועליה בדרך כלל יש הרבה... זה הנקודה הכי כואבת לחברות שנמצאות כאן ורוצות לעבור לכאן, הפרדה של אותו דאטאבייס מונוליטי להרבה דאטאבייסים קטנים, שלא בהכרח כולם אותו type ואותו... מודל, אלא יכולים להיות שם סוגים שונים של דאטאבייסים, אם זה רלציוני, אם זה NoSQL כזה או אחר, document database, key values, columnar, תלוי בדומיין שאותו סרוויס מטפל בו. אז אתם שמים לב בעצם כמה שהמערכת במקרה הזה מתחילה יותר מורכבת, מהבחינה הזאת שיש לי פתאום עשרות אם לא מאות של שירותים כאלה, ויש חברות שרצות ככה היום עם מאות שירותים קטנים שמדברים ביניהם ב-API כאלה ואחרים, ונקודה חשובה שוב, אני חוזר להתחלה, הם,
הם משודרגים בצורה כמעט אוטומטית לחלוטין, וגם הדיפלוימנט שלהם, ההפצה שלהם לשרתים נעשית בצורה כמעט אוטומטית לחלוטין, על ידי החלפה ולא על ידי שדרוג. ועכשיו אנחנו ננסה להבין מה זה אומר. אז קצת רקע, זה אני ממש עבור מהר כדי שנסכים. יש כבר מספר גופים שניסו, נקרא לזה קונסורציומים, או כמו בעולם האופן סורס או בעולם הסטנדרטים, גופים שמנסים למשל לכתוב RFCs כדי שכולם יעבדו באותם פרוטוקולים, או גופים שמנסים להגדיר איזו ארכיטקטורה של איזשהו, נניח ארכיטקטורה של הווב, אוקיי? אז יש אחד מהגופים האלה, זה נדמה לי בעיקר אנשים שיצאו מהירוקו, שניסו להגדיר מה זה ארכיטקטורה טובה במרכאות של אפליקציית ווב מודרנית, או מערכת ווב מודרנית, הם התמקדו בעיקר במערכת ווב, אבל זה, לדעתי זה תופס גם מעבר. ואני לא חושב שאני אדלג עכשיו להיכנס לאתר ולראות, אתם יכולים לראות את זה בזמנכם חופשי, יהיה לכם גם גישה למצגת. יש שם רשימה, 12 פקטורים כאלה, שמנסים להגדיר, 12 דומיינים בעצם, שבכל אחד יש איזשהם הגדרות, מה הייתי מצפה שיהיה במערכת כזאת. למשל, שהלוגים לא יישמרו במקום לוקלית על כל, עם האפליקציה איפה שהיא מתקנת, אלא יהיו סטרים דחוץ על איזשהו מקום מרכזי. כבר מתחילו להצלצל לחלק מהאנשים פה, כמו סרוויסים שאתם מכירים, אלסטיק סרץ' או כאלה, להוציא את הלוגים מהמכונות הסטטיות. אנחנו רוצים שהלוגים לא יישבו איפה שהאפליקציות. הגדרה ברורה של ראוטינג בין האפליקציות. שוב, מתחיל להישמע קצת כמו סרוויסים. יש המון רמזים, אגב, בהגדרות שלהם למה זה הארכיטקטורה הנכונה, שבעצם מי שכבר מכיר קצת את עולם של דוקר ועולם של מיקרוסרוויסס רואה את הרמזים האלה בצורה מאוד עבה. ועוד דוגמה מצוינת, קונפיגורציה. לא לשמור קונפיגורציה שקשורה לדיפלוי סלש כל דבר שהוא לא אפליקטיבי ממש עם האפליקציה, אלא להציע אותו, או בקבצים, אלא להעביר אותו כ-environment variables. משהו שלא כל אחד נותן לזה יותר מדי מחשבה, והרבה עדיין אני מניח עושים את זה, שמעבירים איזשהו key value כזה באיזה איני פייל, ששם נותנים את השם host למשל, או IP או דברים כאלה. לא לעשות את זה, אלא להעביר את זה ב-environment variable. למה זה מאוד מזכיר לי Service Containers? כי בדוקר הדרך להעביר אינפורמציה בעצם לתוך קונטיינרים, או בין קונטיינרים, לעשות linkage ביניהם, הוא דרך environment variables, בדיוק מימוש של התפיסה הזאת. ויש עוד דוגמאות, אתם חופשיים להסתכל על להיכנס לאתר של ה-12 factors ולקרוא שם, ויש דברים שאתם בטח מכירים מהניסיון שלכם ואומרים וואלה זה make sense, כבר עשינו את זה, ויש דברים אולי שלא, אולי לא נתתם את המחשבה מספיק שם, למשל everything should be coded, כולל ה-deployment, הכל צריך להיות single point of truth מה שנקרא, או single source of truth, הכל צריך להיות source control, הכל צריך לשבת באיזשהו מערכת versioning control, למשל git, או אם זה ארטיפקטים אז יש כלים לשמור, לעשות version control על הארטיפקטים, אם זה MSI בווינדוס, אנחנו פה במייקרוסופט, או אם זה פקג'ים או נוגטים, לא משנה, או פקג'ים בכל distribution אחר של לינוקס, אז לשמור אותם באיזשהו version control system, כמו ארטיפקטור, נקסוס, או כלים כאלה, ועד לבילד, הבילד שבי אוטומטד, נושא מאוד חשוב בכל התפיסה הזאת, בלעדיו זה לא יכול לקרות הרעיון של immutable infrastructure, שהכל צריך להיות אוטומטי, זה אומר, CI, CD, Continuous Integration, אני לא יודע כמה אתם מכירים, כלים כמו ג'נקינס לעשות אוטומציה של הביט, פייפליין של הביט, שכל דבר יהיה בקליק, כמו שאמרתי קודם, ולא מניואל, במקום לכתוב פרוצדורות ולהעביר דוקומנטציה, כמה שאפשר יותר אוטומטי, טסטינג אוטומטי, יוניט טסט, כל דבר חייב להיות לו טסט קאברג' כמו שצריך, להיות יוניט טסט של מינימום 80% קאברג', אבל משנה, מה שאתה כל אחד יגדיר לעצמו איפה שאתם נמצאים, בדומיין שלכם. ולעשות את כל זה, בעולם שאנחנו מכירים, של מה שראינו קודם, בעולם של המונוליטי, של האפליקציות הכבדות יותר, מאוד קשה, עד כדי בלתי אפשרי. כי כל שינוי קטן שאני רוצה לעשות, אני צריך עכשיו להריץ בילד של כל המפלצת שלי, של מיליון או 10 מיליון שורות קוד, ולהרים את כל ה-Web Frame, או לא יודע מה, Web Logic, או JBoss, או אם זה IIS, או אני לא יודע, או מה עוד, יש לכם רעיונות, Web Sphere, אני יודע. מפלצות של ג'יגות שבהם אנחנו דוחפים הכל באיזשהו משהו מונוליטי אחד, אפילו רק כדי כך קיצוני שיש חברות שעברו מ-Ruby on Rails לפונקשן הפרוגרמים ולסרוויסים קטנים, למשל גילט, בגלל שהדבר הזה יותר מדי מונוליטי קשה להם לעשות ככה את השדרוגים המהירים האלה. אז אפילו דברים כביכול פופולריים וחדשניים, חדשניים אולי לפני 7 שנים, כמו Ruby on Rails או Django בפייתון למשל, זה הופך להיות
פרימורקים כבדים מדי, צריך לצמצם, לעשות משהו קטן יותר. Separation of concerns, משהו מאוד קריטי בחשיבה הזאת של הארכיטקטורה הזאת. אז הבעיה לנסות, עכשיו אנחנו כאילו יורדים רגע לאינפרסטרקצ'ר, דיברנו קצת על הרעיון של ההפרדה לסרוויסים שונים, אנחנו יורדים רגע לאוטומציה, איך בעצם אני יכול לעשות את זה? אני יכול לעשות את זה עם VM'ים? לא, קצת גדול מדי, קצת שמן מדי. חלק מעניינים פה, כי אתם כבר חיים ומכירים בזה, אבל אני מדבר בעיקר לאנשים שזה קצת פחות מוכר להם העולם הזה. מה היינו עושים עד היום? מה הבעיה בעצם שהניוטבל אינפרסטרקצ'ר בא לפתור? זה היה חלום הרטוב פחות או יותר של מי שכתב את הספר פיניקס פרוג'קט. שכחתי לשמוע כרגע, לואיס משהו אולי? ג'ינקין. אוקיי. מובן שיש לנו קורא פרנס? מה? יש לנו שלושה. שלושה, אוקיי. אז הספר בעצם, אחד מהדברים שהוא מתאר זה איך, אני לא קראתי את כל הספר אגב, קראתי פרקים שעניינו אותי, אבל זה בלוגים של חלק מהכותבים. זה מהבלוג של אחד מהם, גם הסלייד שאחריו. אנחנו רוצים בעצם, החלום הרטוב שלנו, שנוכל לבוא למערכת, להחליף פיצה בוקס ופיצה בוקס אחר, ושדרגנו, נכון? זה כאילו נשמע משהו הדבר הכי הגיוני וקל שהיינו רוצים להיות בו, כמו בלהחליף חלק ברכב לצורך העניין שאנחנו הולכים למוסך. תקווה שלא מחליפים משהו שלא צריך. אבל לא כשהוא נוסע, בדרך כלל. מה? לא כשהוא נוסע, נכון. לא, זה בסדר, פה אנחנו מדברים על דומה טיפה אחר, כן. זה לא רכבים בתנועה. אנחנו יכולים להוריד חלק מהם, כן. קנריות כאילו. וזה עדיין לא יפריע לשירות, או לפחות רוב האנשים לא ירגישו בזה. רוב המשתמשים. אז הבעיה שלנו היום שאנחנו עושים איזשהו מגנון פקג'ינג ואורזים את התוכנה שלנו, אנחנו מדלברים אותה ועושים את האפגרייד, אנחנו אחר כך מתחילים לעשות שינויים. זה ה-Change Management או Configuration או אפגרייד של גרסה או תיקון פאצ'ים או מה שזה לא יהיה. המערכות שלנו בדרך כלל בעולם הישן שאנחנו מכירים, בעולם המונוליטי, זה בעיקר מערכות סטטיות, יש לנו שרתים, אם זה בעולם ה-IT זה בכלל קלאסי. שרתים, ידעו מה ה-IP שלהם, הם כמעט לא זזים משם אף פעם, הכל יודעים מה מותקן על כל מכונה שם, זה הדאטאבייס, זה האפליקיישן, זה ה... לא יודע. סרדיס כזה או אחר, כן, שירותים בדרך כלל מונוליטים גדולים יותר. אנחנו לא שולטים ממש באנבארמנט שבו אנחנו נמצאים ומתקנים את התוכנה שלנו. אנחנו נמצאים נניח על Windows, יש עליו מאות סרוויסים שאנחנו בכלל לא התקנו ואנחנו לא יודעים מי שם אותם שם, אבל לא תמיד יש לנו את השליטה. בטח אם אני מתקין on-premise ללקוח שזה לא ההוסטינג שאני מחליט מה יש לי באינפרסטרקצ'ר שלי. אנטיווירוס, כל מיני דברים שיכולים להפריע שם, ואם זה בעולם הלינוקס כנ"ל, אז יש לנו קרנלים, distribution, לא יודע, Red Hat או Ubuntu, גם שם יש עשרות שירותים ומאות אם לא אלפי קבצים. קשה מאוד לשלוט על מה שקורה שם. וברגע שהבאנו עכשיו איזשהו פקאג' חדש, אוקיי? אנחנו בעצם הוצאנו גרסה חדשה, ואנחנו רוצים להתקין עכשיו סרוויס חדש, נניח ללקוח אחר, לצורך העניין, אם אני בעולם האנטרפרייז, אני בא ומתקין אימג' חדש, זה כבר לא אותו אימג' שהיה לי פה, שהתקנתי ללקוח הראשון. או אפילו לאותו לקוח, עשיתי עכשיו הרחבה. אני מוסיף לו עכשיו שרתים ורוצה להגדיל את המערכת שלו, וכביכול מוסיף לו את אותו מוצר שוב, רק בגרסה חדשה יותר. כבר יש לי דריפט פה, כן? יש לי איזשהו שוני בין מה שדלברתי ללקוח בגרסה הקודמת, לעומת מה שאני מביא לו עכשיו מסקרץ', וגם השינויים אחר כך, זה עוד פעם applied changes שקורים אחד אחרי השני, ואני בעצם... אם אני רוצה עכשיו לייצר משהו כזה בסביבת הפיתוח שלי או הטסטינג, אני מניח שהרבה מכירים את זה, קשה מאוד אם אני בכלל מסוגל להרים סביבת טסטינג שתראה בדיוק מה שהיה ללקוח לי, או אפילו מה יש לי בפרודקשן, אם אני עושה הוסטינג סרוויס כזה או אחר, ואפילו אמזון או כל שירות קלאוד אחר. זה היה הבעיה. איזה פתרונות ניסו לפתור את זה? כלי state management, אם אפשר לקרוא לזה ככה, או שיש כאלה שיקרו לזה configuration של management tools. וכתבו... פעם זה היה בעצם העולם של ה-CMDB, דאטאביס שרומית כל הקונפיגורציה של המערכת, ואז אפשר לנסות לשחזר אותה ממקום למקום. זה הלך לכיוון קצת אחר, בערך מאמצע שנות 2000, עם הופעתם של כל הכלי CM שאתם אולי מכירים, שמעתם את השם שלהם לפחות יותר, כמו Puppet, Chef, אחר כך יצא אנסיבל, סולד, לא יודע, בטח אתם מכירים עוד כמה, לא יודע. יש עוד כמה פחות מוכרים, אבל אלה הגדולים שדי, בעיקר Puppet, Chef, די שלטו בשוק עד השנתיים האחרונות, והם ניסו לפתור את הבעיה בצורה כזאת שאנחנו נגדיר בקוד, זה נקרא DSL, Domain Specific Language, את הריסורסים ואת הקשרים ביניהם, ונגיד לאותו כלי חכם, הנה הקטלוג, או יש מניפסטים, מודולים, ועם זה בונים איזשהו קטלוג, ואומרים, הנה זה מה שצריך להיות המכונה, תוודא שזה יהיה שם, זאת אומרת,
בצורה מובלעת נאמר, תעשה דיפלוי, אבל הדיפלוי זה משהו שקורה פעם ב, לא כל הזמן, ותדאג שזה יהיה בסטייט הזה, ואחרי זה סטייט מנג'מנט הוא זה בעצם. זאת אומרת, אנחנו אומרים למערכת עכשיו, הנה הרשימת מקולת, זה לא איזה batch file שמתקין, זה לא מה שאנחנו מכירים עם סקריפטי דיפלוימנט, או בטח לא מניואל, כן? אוטומטי אני מניח פה, מן הסתם. עכשיו אני רוצה לעשות שינוי על המערכת, אני צריך להביא איזשהם שינוי, אני בסך הכל, אם עשיתי דיזיין נכון כביכול של אותו קוד DSL-י, אני רק צריך להתקן איזה משהו באיזה קובץ YAML, או להוסיף איזה ריסורס, אם אני עכשיו הוספתי איזה ריסורס חדש שלא היה קודם, נניח, זה אפליקציה חדשה, שאני צריך להגדיר מה האפליקציה, איך מתחילים אותה, ואיזה מוד היא צריכה, מה מבחינתה זה אומר להיות running, אני מגדיר את הסטייט שלה, enabled, running, whatever, ומי היא תלויה, באיזה קבצים, באיזה קפיגורציה וכולי, או סרוויסים אחרים, ומה שאני אבדוק אצלי, בגלל שכתבתי את זה בקוד שכל איש DevOps נניח, מספיק שהוא יודע פאפט או שף או כלי כזה שבו אנחנו משתמשים, יודע לקרוא אותו, הוא יודע איך לגרום לזה לעבוד וגם להבין מה יש בשטח כשהוא יראה את הקטלוג שכרגע נמצא שם. מעבר לזה, מהחלק החזק בכלים האלה, זה שהוא גם מנהל את הסטייט של אחרי שהם כבר יהיו שם, אם מישהו יעשה איזשהו שינוי בשטח. אם היו לנו כלים של CMDB שהיו רק מתקינים, נקרא כלי דיפלוימנט, יהיו דיפלוימנט למשל של IBM. רק לפני כמה ימים ראיתי מצגת שלהם, הם נמצאים עוד מאחורה שם. עוד לא תומכים בלדעת באינבנטורי שלהם מה קרה, מה קורה באמת עכשיו מכונה. זאת אומרת, אם מישהו בא ומשנה כל קונפיגורציה, אף אחד לא יודע שהוא שינה או מה הוא שינה, מה שהוא ידפק, תתחיל לעשות דיפים ולמצוא מה קרה שם. יכול לקחת שעות אם לא ימים לפעמים, נתקלתי במקרה כזה בחברה גדולה לפני לא מעט שנים, שלקוח כמעט דרש, לקוח טלקו כמעט דרש $1,000,000 קנס, כי לקח איזה יומיים עד שמצאו את הפרמטר שמישהו שינה במכונה אחת, כשבמכונה אחרות זה היה בסדר גמור. אז ה-CMDB tools לא פתרו את הדברים האלה, ה-CM tools לעומת זאת בגלל שהם בודקים סטייט ומסתכלים מה המצב של המערכת לפני שאני בא ומשדרג אותה, או שם עליה את התוכנה, לראות אם הסטייט שלה נמצא במצב שאני רוצה, ואם לא, אני מביא אותו לסטייט הזה. ולכן זה כאילו state driven ולא deployment driven, לא איזשהו, לא כל הכלים אגב, תכף נראה שיש מקרה קצה קצת, שקשה קצת להגדיר אותם, כמובן אין הכל שם, לא הכל שחור לבן, אבל זה בגדול התפיסה. למה זה לא עובד מספיק טוב? כי יש הרבה מאוד שינויים, והסביבות האלה שנסים להתקין עליהם, זה עדיין העולם הסטטי הזה שבו אין לנו באמת שליטה על המערכת הפעלה, אין לנו שליטה על כל הדברים שנמצאים באנבארמנט שעליו אנחנו מתקינים. אנבארמנט, אני מתכוון, אם זה מערכת הפעלה וכל מה שמסביב לה, או אם זה אפילו מערכת שיש בה כל מיני שירותים ומכונות שעליהם צריכים להיות מותקנים דברים, לפעמים יש דיפנדנסי בדברים שעבר לא את המכונה למשל. אז זה ה-CM tools לא בדיוק, לא התמודדו בזה בצורה כל כך פשוטה, אם בכלל. והדריפט מתישהו יקרה בכל מקרה. עכשיו, משהו לא הצליח לי בהתקנה, יש לי 100 מכונות, שניים הם לא עבר לי. אני עכשיו צריך להתחיל לפשפש בקוד ולהבין אותו DSL language עכשיו, למה, איפה זה כן עבד ואיפה זה לא, וזה מה זה לא עבד שם, ואם אני עושה לו rollback עכשיו, לעשות rollback עכשיו דרך הכלי CM, לא כל כך פשוט. בשביל המטה, אוקיי? אני בטוח שיש כמה מאסטרים שהם הצליחו איכשהו לנהל את זה, אבל זה כבר לא שאתה יכול להביא כל איש DevOps עם ניסיון קצר ולפתוח את הבעיה הזאת. זה מתחיל להיות קשה יותר, כן. תשמע, בתור הערה מה שאתה אומר, כשאני נפלתי לך שלנו, מההתחלה של הימים של הדברים האלה, היה מאוד מסופרנטי, מאוד מאוד ברור, שאין rollback. אין rollback, roll forward. בדיוק אמרתי, אי אפשר ללכת אחורה. לא, יותר מזה. roll forward, נכון. אגב, זה נכון גם בקוד. אנחנו נראה למה מייקרוסרוויסס באמת גורם בזה שזה יהיה הרבה יותר קל לעשות כבר roll forward ובכלל מי ידבר על roll back. שאין לנו איזושהי תקלה במצב של שפר פאפט או איזשהו מצב שמחזר פה השינוי, זה ריפרוויז'ן המכונות. ריפרוויז'ן זה אומר שהכל מההתחלה להתקין שם, נכון? למה אתה מתכוון לריפרוויז'ן? יש כל מיני שיטות, אבל בגדול כן. כן, אז אומרים, זה לוקח מן הסתם קצת יותר זמן מאשר להחליף את הקונטיינר. וזה לגמור את הסיפור. הבנתם? כאילו, תבינו לאן הולך הכיוון פה, ואז... לא, זה היה מצוין שאמרת את זה, כי רציתי להזכיר את זה יותר מאוחר, אבל זה טוב שעכשיו הבאת את זה בדיוק. יש מקומות של ריצה של שפ יכולה לקחת רבע שעה. כן. בגלל שהוא צריך לפתור את כל ה... עכשיו, זה לא שהכלי לא בסדר או מסובך, הוא נועד לפתור בעיה מסובכת, הוא נועד לסביבה שהוא לא יודע מה יש בה, יש בה המון דברים, והוא צריך באותה סביבה שיש בה קונפיגורציה או דריפט של צ'יינג' ואנבירומנט לא ברור, והוא... אם נדבר על הכותרת של המצגת, הוא מיוטבל, כל הזמן יש בו שינויים, אני לא יכול לשלוט אף פעם ב-100% על מה קורה שם. וזה בדיוק הבעיה, שהכלים האלה ניסו לפתור עד כדי, לא מספיק טוב בשביל היכולת שלנו לעשות כל יום upgrade. זה טוב אולי ל-IT, למקום שאפשר לעבוד בו ברגוע לאט יותר, ואנחנו נשדרג פעם ב, גם שם מן הסתם יהיו את אותה בעיות, אבל מן הסתם, אף אחד לא יישב עליהם מפטיש שזה חייב להיגמר תוך 5 דקות.
הם יכולים לעשות דאונטיים נניח בסוף שבוע, וסרוויסים כאלה צריך להיות כל הזמן אונליין, זה פתרון לא מספיק טוב. כמובן שהם מותאמו יותר לסביבות שהם סטטיק, אני אשמח אבל לשמוע אולי אם יהיה לנו בסוף זמן, אם הכלים האלה, אם אתה חושב אולי גם או מישהו אחר שיצא לו להשתמש בכלי CM, איך זה טוב בשביל הדיבייט, איך מצליחים לנהל סביבה שהיא לא סטטית? נניח שרתים מחליפים IPs כל הזמן, נניח שזה קורה אפילו בלי קונטיינר. איך בדיוק אפשר לנהל את זה עם CN Tools? כנראה שאפשר איכשהו, לא פשוט. לא, דווקא די פשוט. אוקיי, אז אחר כך תשאיר את זה לסוף, תספר לנו מה... אוקיי. אז מה בדיוק, מה שנאמר פה ממש בהתחלה, על היכולת... בעצם הרעיון לצמצם ריסק, במקום לעשות upgrade, לעשות replace, זה בעצם החלום הרטוב שלנו, אותו חלום של להחליף פיצה בוקס, כן? של הפיניקס פרוג'קט. אז זה בדיוק השאלה פה בסוף, מה אם במקום לעשות שדרוג ולסבך את עצמנו עם לנסות איכשהו להגיע ממקום שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הסטטוס שלו ולהביא אותו לאיזשהו סטטוס שאנחנו מקווים שזה ככה אנחנו רוצים שהוא יהיה וזה באמת יהיה ככה, מה אם פשוט אפשר להחליף? להחליף תפוחים בתפוחים בצורך העניין. עובד יפה, לא עובד, אני מחזיר, אני מחזיר תוך כמה שניות את התפוח הישן לצורך העניין, אוקיי? את הגרסה הקודמת. אז פה בדיוק בא לעזור לנו, זה בעצם המצב שאנחנו רוצים שיהיה, כן? Package Agreement, Provision Server, Change, Package New Server, Provision Instance, שימו לב, אין יותר Changes אחר כך. אני מביא אימג' חדש. כל פעם שיש לי שדרוג, אני מחליף אימג' באימג' אחר. ופה נכנס בעצם הרעיון הזה של ה-immutable, immutability. אם אנחנו רוצים להבין את זה עד הסוף, אנחנו צריכים תמיד לזכור שאם אנחנו, מה שנשיג בדבר הזה, אותו צמצום ריסק, יש לזה השלכות. וזה שם אנחנו נכנסים לעולם של הארכיטקטורה, כלום. שמה אני צריך לעשות כדי שזה באמת יהיה immutable, לא רק שאני סתם אומר, אוקיי, הבאתי אימג' אני אחליף את האימג' הזה באימג' הזה, יש לזה השלכות. האם צריך להיות, stateless, או כל מיני... אנחנו לא נשמור כמה שפחות נשמור דברים על אותו אימג' כדי שלא יהיה בו שינויים מאז ששמנו אותו שם משהו שיהיה תמיד אותו דבר ואי אפשר להחליף אותו. אנחנו נראה תכף, אני מקווה שאני צריך להגיע לנקודות האלה. אז הנה, אחד מהפתרונות, או הפתרון הכי פופולרי ומוכר היום, יש פה מתחרים מן הסתם, דוקר, מתחרה הכי פורסם שלו זה נקרא רוקט, שגוגל עכשיו שמעתי מתחיל להשתמש בו. הם אוהבים להגיד על עצמם שהם Future of Application Delivery, ולא סתם אומרים Delivery, כי זה, ממה שהבנתם עד עכשיו, זה בדיוק הקור שלהם. זאת אומרת, אנחנו רוצים לשנות את ה-Delivery מודל שלנו מ-Upgrade ל-Replacement. ואין דרך יותר נכונה, או כביכול, או יותר טובה להשיג את היעד הזה שדיברנו, של ה-Immutability, אלא על ידי מה שנקרא Service Containers. יצא לי יפה המשפט, איך שהוא חיבר את הכל. איפה היינו קודם? לא יודע כמה מכם מכירים קצת עולם של וירטואליזציה, מכירים קצת מה זה הייפרוויזור, מי שצריך להיכנס לזה אין לנו זמן לדעתי. סליחה. כן? אני חייב להגיד שנדמה לי שהבעיה של הקונפיגורציה היא שאתה דיברת מקודם על CIC, CM Tools. כן, הבעיה היא באמת לא ההתקנה של האפליקציות, הבעיה היא הקונפיגורציה. הקונפיגורציה, השינויים שאתה עושה מעבר לביינרים. הבעיה הזאת, לדעתי, נשארת גם כשיש לך דוקר, כי אתה עדיין, כי מה עשית? החלפת את התהליך של ההתקנה של הפאצ'י, של whatever, בהחלפה של ההתקנה במשהו שכבר יש בו הפאצ'י, אתה עדיין צריך לקנפג אותו. אתה עדיין צריך ליצור את הקשר בין האפאצ'י הזה וה-NGINX או מה שזה לא יהיה. נכון. ושמה, את הבעיה הזאת, דוקר לא כותב. אתה עדיין... כן ולא, תלוי עד איזה לבל. בסדר. אוקיי? זה תלוי מה אנחנו קוראים קונפיגורציה. אמרתי קודם קונפיגורציה אפליקטיבית. אתה לא תשים בתוך הקונטיינר. יש לך בעיה של שליטה על הדבר הזה, כי בסדר, עכשיו אתה... נכון, אבל זה מכניס לנו לעולם של המייקרוסרוויס, אז אמרתי את זה קודם. רמזתי שזה... בשביל להגיע ל-immutability, לא מספיק שיש לנו אימייל, זה בדיוק רציתי להגיד, אלא אנחנו צריכים, יש לנו כל מיני קונסטרנטים אחרים שאנחנו צריכים להטיל על עצמנו, כדי שלא ניפול עוד פעם לעולם הזה של שינויים בתוך הקונטיינר. אז למשל, קונפיגורציה, אני אוציא החוצה, אני עכשיו קצת עושה ספוילר לעצמי, אני אוציא החוצה לאיזה distributed configuration management place, נניח TCD או zookeeper, וככה אני כביכול, ודאטה מן הסתם, כן, ווליומים וכל מיני דברים כאלה, אבל... אני מקווה שאני אספיק להגיע לזה, אבל אני רציתי לראות קודם כל את הבייסיק של מה זה בכלל הקונטיינרים האלה ואיך הם עוזרים לנו. אז
הייפרוויזור, יש מספר סוגים, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בגדול נחשב על זה כאיזשהו או דרייבר או מערכת הפעלה קטנטנה שעושה מיפוי בין החומרה הפיזית לצרכים של המערכות הפעלה שונות המתארכות אליה, כשהשכבה הזו בדרך כלל בעצמה מתארכת על איזשהו מערכת הפעלה מארחת, כן, אם זה, לא משנה, אם זה Windows ו-Hyper-V, או Linux עם KVM, או VMware עם ה-ESX, הם אוהבים להגיד, לקרוא לשרתים כבר ESXi, שזה בעצם מכונה שיש על ה-Hypervisor ESX. שמעל זה רצים מערכות הפעלה, נאמר שלמות, אוקיי? Virtual Machine זה בעצם מערכת הפעלה מתארחת, היא לא יודעת שהיא לא על הברזלים, היא מבחינתה רואה את ה... כמעט כולם יש כמובן, יש יוצא דופן גם בעולם הייפרוויזורים כמו, אז כבר כמעט לא משתמשים בזה, הייפרוויזורים שהם כן נותנים מודעות לזה, כמו זן, יותר מסיים את המערכת הפעלה או לקרנל שלו, לדעת שהוא רץ בסביבה וירטואלית, לא משנה, לא ניכנס, בגדול, יש לנו VM שלם עם כל המערכת הפעלה שלו, כל המשתנה מזה, אם זה עולם של Windows זה מאות מגה בייטים, ותכף תבינו למה מייקרוסופט, כמו הרבה חברות אחרות משקיעות, בנסות לייצר מערכות הפעלה מאוד מאוד רזות עכשיו. בשביל העולם של הקונטיינרים, הנאנו סרבר נדמה לי, הם עוד אותו יוצאים איתו. בעולם הלינוקס כבר יצאו כאלה כבר לא מעט, בשנתיים שלוש האחרונות לפחות, כמו CoreOS. אז יש לנו מערכת הפעלה שמנה, יש לה את ה-Binaries, Libraries, כל הדברים שהם shared, ומעל זה בסוף את האפליקציה. אוקיי? גם זה דרך אגב, אם אני לא טועה, מדוקר לקחתי את הסלייד הזה. עכשיו אני רוצה לשים עוד VM, עוד משהו שמן כזה לידו. עם כל הדברים שיש בו שלא בכך אני צריך, כן? וכך הלאה, שימו לב כמה כפילויות יש לי, גם של מערכות ההפעלה וגם של ה-Binaries וה-Libraries. מה קורה בעולם של Service Containers? אז שוב, קונספט לא חדש, קונספט שאני הכרתי אותי יותר בעבר מ-Solaris Zones קראו לזה, זה הקונטיינרים של Sun בזמנו, עד שהורק הכרנו אותם ועשו את זה. זה קיים, כמו שאמרתי, כבר ב-IBM איפשהו בשנות ה-80, לא זוכר איך הם קראו לזה. הרעיון הוא שיש לנו מערכת הפעלה אחת מארחת, זה הרבה יותר יעיל בסופו של דבר. יש לנו כמה שאפשר, ופה נכנס כבר הכלי שמנהל את הקונטיינריזציה הזאת, איזה בינריז ולייבריז משותפים לקונטיינרים, תלוי פשוט באיזה, כל קונטיינר באיזה לייבריז ובינריז הוא משתמש, וככה בסופו של דבר האפליקציות, אתם רואים, משתתפות באותו binaries ו-libraries על אותה מערכת הפעלה. מה זה אומר? זה אומר שיש לי scheduler אחד פה, יש לי kernel אחד, יש לי מערכת הפעלה עם מנוע אחד שאחראי להריץ את הפרוססים בסופו של דבר, לעומת המקרה הזה שיש לי הרבה מערכות הפעלה שעושות scheduling על איזשהו מתווך שעובד על איזשהו scheduler שהוא המערכת הפעלה מערכת שלא עושה שום דבר חוץ מלארח את ההייפרוויזור הזה, פחות או יותר. אז תבינו כאילו את החוסר יעילות במודל הזה, הישן, אני לא מדבר עוד על הגרניולריות, כאילו הספייס שאנחנו מבזבזים פה לעומת המודל הזה, אז יש פה עניין של efficiency, יש פה עניין של performance. דברים כאלה כבר מריצים, לא קראו לזה פשוט דוקר בעבר, לינוקס קונטיינרס קיים כבר לפני, כבר לא מעט שנים. מריצים הרבה חברות הוסטינג שנותנות לכם כל מיני שירותי FTP או איזה CMS או דברים כאלה, בזה שהם פשוט מריצים אלפי קונטיינרים לפעמים על אותה מכונה. פשוט נותנים לכם איזושהי סביבה כביכול וירטואלית של ה-root file system שלכם, מספר אפליקציות שמתקינים לכם שם, או קבצים, וזהו, תשתמשו בזה, אתם חושבים שאתם נכנסים למכונה משלכם, זה לא ממש מכונה. במקרה הזה, אתם ממש מקבלים VM, נכון? שאתם נכנסים לאיזשהו infrastructure as a service כמו AWS, אתם מקבלים VM שלם שאתם משלמים עליו, משתמשים בו כאינסטנס לכל דבר, כאילו היה מכונה פיזית. לא משנה שהוא באמת רץ יחד עם עוד כמה על איזושהי מכונה פיזית. אז מן הסתם, המודל הזה, להתחיל לבוא ולשכפל אותו, או להחליף, להריץ במקום, לעשות את כל ה-replacement במקום upgrade, תהליך יחסית יקר, פה זה הרבה יותר זול, פה זה יכול לקחת שניות, פה זה יכול לקחת דקות ארוכות, אם לא יותר גרוע מזה, כן? אני צריך פתאום לשכפל 80 ג'יגה, או במקום ג'יגה, כן. אני מצטער, אבל יש פה כוכבית ענקית. כן. מי אמר שמערכת הפעלה הווירטואלית שלך חייבת יותר 80 ג'יגה? מי אמר שלא יכול... לא, היא לא חייבת, נכון, לא חייבת. רגע, שהיא לא יכולה להיות 10 מגה. אם אתה עושה אמבדד, כן, אם אתה ממש מוציא... לינוקס בסיסי 20 מגבייט הקרנל לצורך העניין, זה בדיוק הקור OS. קרנל שאתה מקפל אותו ל-VM יכול להיות בערך 4 מגה. אם אתה הופשטת אותו והורדת את כל הדברים שבאים בדיסטריבישן, זה רגילי, כן. קרנל ל-VM זה 4 מגה. נו, אוקיי, אבל איך תנהל את זה בסוף, איך תעשה לזה דיפלוי, איך תנהל את זה בסביבה כזאת שאתה... אני לא יודע,
על VM נניח, זאת אומרת, איך אתה... יש לך virtual machine image ואתה עושה לבוט. אוקיי. זה דוקר רק שברק עם קרן, זה הכל. אז בעצם מה ההבדל מבחינתך בין... מבחינה זו אין הרבה, זו אותה מתודולוגיה. הנקודה היא שלא באמת כל כך הרבה יותר יקר לעשות את זה על VM. אוקיי, אתה מכיר כאילו, טוב, אני יודע שאתם עושים את זה. זה לא משנה אם אנחנו עושים את זה או לא, אבל אחד הדברים שלמשל עושים באמזון, זה לעשות מים, לפרוט אותם מראש עם האפליקציה. בדיוק אותה מתודולוגיה. הרוב הזמן כבר ככה לעשות בוט באמזון, זה הזמן עד שנותנים לך מכונה, זה לא הבוט של המכונה. כן, בסדר, זה הפרוויז'ן כאילו, אתה מתכוון? כן. אוקיי, זה מה שאתה אומר שאפשר לעשות את זה עם VM. עושים את זה. אם אני... אפשר לעשות את זה, נכון. אני מניח שגם עושים את זה. אבל המחיר של זה, זה שאתה עדיין מריץ קרנל אחד על כל... יש לך עוד תוספת קרנל. בגלל שלVMים, נכון, כל ההייפרוויזרים הטובים תומכים בדיפליקיישן, גם של זיכרון וגם של דיסק. עדיין אתה, ממה שאני יודע, המחיר למשל ב-VMware נע בין ה-10-15% לפחות. נכון, מה זה 10-15% בהשוואה למשל לגיגר זיכרון שהאפליקציה שלך דורשת? זיכרון? לא בטוח שזה דבר כזה. יש הרבה אפליקציות שדורשות גיגר ואפילו היפים של 60-80 גיגר. אוקיי, בסדר, זה מה שאתה חייב כדי שהאפליקציה שלך... נכון, אז למשל, אז עכשיו 6 מגה של kernel space שאתה מדבר עליו, זה יחסוך את ה-60-30% האלה, זה לא יחסוך, זה כבר לא מעניין. אוקיי, אז למה אתה חושב בעצם שהכיוון הזה של קונטיינריזיישן תופס יותר מה... יש עדיין הרבה ויכוחים על הנושא הזה. אני בטוח שיש, אתה יודע, מי שיגיד. אמבדד לינוקס היה קיים מזמן כבר, זאת אומרת, היום אתה לוקח איזשהו ממיר, נכון? יש שם בדרך כלל איזשהו אמבדד לינוקס, כי אפשר להרוז משהו כזה קטן, שהוא לינוקס קרנל בערך 20 מגה נניח, ויש לך את כל הפונקציה שאתה צריך עליו, אז זורק עליו את הביינרי שלך וזהו. אבל רגע, אני חושב... זמן תגובה של, נגיד, בשביל להריד VM ודוקר, זה... זהו, רוב האנשים... כאילו, אתה עושה סטארט-סטופ, זה כמו לערוק פרוסס. אם עכשיו אני אראה לך על הלפטופ שלי VM שעולה בחצי שנייה, רוב האנשים... אבל רוב המשתמשים הם לא משתמשים מתכוונים שיודעים ככה להביא את ה... כמה אתה עבד? מה שאני רוצה להגיד, להביא לעשות יוזר פרנדלי לרמה של דיבלופר עם ה-API. כמה אתה השקעת ב-VM בשביל לעשות את זה? לא בזה, KVM. KVM התקנה רגילה של KVM, בלי טוויקים, בלי טיונינג, בשום דבר. כן, KVM זה ממש דרייבר, זה אפילו לא... כן, זה היתרון. זה היתרון. והדבר נוסף שיש... זה היכולות שיש לך ב-KVM, יש איזה שאלה... אגב, זה בזן זה עובד פחות יותר טוב, זה יתרון. יתרון נוסף... זה ב-KVM, אני לא יודע אם קבל VM או רייטר VM. VM אני לא... מה ש... לא, כי זה שם זה פול וירטואליזיישן. כן. נראה שגם יתרון קטן בדוקר זה שאתה יכול תיאורטית להזיז את הקונטיינר הזה בין הייטל חיים. כן, אני רציתי להגיע בדיוק לדברים האלה, כל ה... זה בדיוק הגיע עכשיו, כאילו איזה עוד שינויים יש פה שהפכו את דווקא כלים כמו דוקר למאוד פופולריים. אבל מצד שני, עד כמה אנשים יעשו את המשחקים האלה של אוקיי, להעביר את הדוקר קונטיינר מ-VMware לאמזון. זה לא נקודה, זה בכלל רק בדיפלומנט שלהם, זאת לאותה מערכת שלהם. בלי להעביר את זה בין קלאודים שזה, זה דרך אגב אחד מה-12 factor principles שם, זה אומר, אני רוצה להיות קלאוד אגנוסטיק, אני רוצה לרוץ שלא אכפת לי על איזה אינפרסטרקציה שאני נמצא. מזה אתה מבין שיכול להיות שם נטוורקינג, SDN, כאילו נטוורק שהוא אפליקטיבי לחלוטין, שגם זה יש בה בעולם הקונטיינרים, בטוח אפשר לעשות את זה גם ב-VMים. כל דבר ברור, אם תשקיע מספיק זמן ומאמץ, אתה תצליח לעשות, אבל השאלה כמה זה גם user friendly, כמה זה מעבר ל-efficiency שאני בטוח שאפשר להתווכח עליו, אבל עולם האמבדד עובדה, כאילו הוא לא משהו שהוא... זה לא אמבדד. זה לא, אתה צריך סיס אדמין עם יכולות. במקרה הזה מספיק לך דיבלופר שלא מכיר, לא צריך להכיר כמעט את ה... שוב, זה יותר עניין של טולצ'ן. של הנגשה. כן. על הטולצ'ן, וזה מה שאני, נכון, מה שאני בא להגיד עכשיו, שהטולצ'ן של... של דוקר, זה מה שהפך אותו לכל כך פופולרי, הוא מאוד מאוד מנגיש את העולם הזה של סרוויס קונטיינרס. מעבר לזה שהוא עושה את זה יחסית יעיל לצורה שבה אנחנו מנהלים את האימג'ים, בונים אותם ועושים להם דיפלוי. זה לדוגמה, אותו אפליקציה שבאה עם הביינרס שלה. כאן איכשהו חתכו את זה לסלייסים, אתם אומרים איזשהו אפליקיישן, ואז יש לי רק את הדלתא של איזשהו ביינרס שהשתנה, ובלר שמתחת באינפרסטרקצ'ר, ועוד משהו באפליקציה. אוקיי? הוא עושה סוג של copy on write. נניח פה עשיתי פוש לאיזשהו שינוי, אנחנו שומרים את זה באיזשהו docker container image repository. כשאני רוצה לעשות עכשיו deploy למכונה של אותו שינוי, הוא לא הולך ומוריד לי את כל האימג' ומחליף, אלא, ולא צריך לעשות deduplicate או משהו כזה, או דברים מוכרים כאלה בשביל. זה קיים ב-VMים בערך 10 שנים. איפה ב... סתם מעניין. קיוקאו, למשל. איך? קיוקאו. זה הפורמט הדפולטי של KVM, בערך 8 שנים.
והוא עושה, והוא לרד כאילו גם כן. לרד מעל קייבי? לא, הוא לרד, הוא לרד פייסט פורמט. שעושה קופיונרייט. קופיונרייט לדיסק, אוקיי. וזה קיים גם כן בווימוויר וגם גם כי הם עובדים על סטורג'ים. ואז אותו רעיון... עכשיו בסטורג' אני מדבר שהוא עושה דו דופליקט בסטורג', לא בא... אני מדבר על זה שיש לו סנאפשוטים שזה גם לרד. לא, VMDK שעושים. הסנאפשוטים זה... רגע, אתה לא מבלבל בדברים? אני מדבר עכשיו על שירים שאני מביא, לא כשאני עובד על מערכת אליסטנס ויש לי שירים. גם בווימוויר... כשאתה עושה פרוויז'ן במכונה בווימוויר, הוא לא באמת מקצה אימג' חדש, הוא רק מקצה דלתא. יכול לקבוע. לא בהכרח, לא נכון, יש פול קלון וסנאפשוט, ואני דיברתי עם ארכיטקט שהביא לו, שאמרו לי, אל תשתמש בסנאפשוט של זה, אף פעם חוץ מאשר גיבוי. גיבוי חד פעמי לזמן השדרוג שלה, ואחר כך תזרוק. אם אתה לא משתמש, אתה לא משתמש. בזה אפשר, יש כאלה מערכות מאוד מאוד יעילות, ובקיו קאו גם די יעיל. יש עוד כמה שיטות אחרות, אם אתה רוצה, אפשר, אני יכול לספר לך אחר כך. אבל אני כבר בניתי כמה וכמה מערכות כאלה שעושות בוט ל-VM, הכל על בסיס קוביומרייט ועל אותו מודל שומות. מעניין, טוב. יש לך משהו לשתף עם זה? כאילו, לשלוח איזה לינקים על... שווה לשמוע על זה. אז אוקיי, עוד כמה דברים שדוקר מצטיין בהם, אני חושב שגם רוקט, המתחרים שלהם אולי אפילו יותר יהיו מפוקסים בעניין הזה, זה REST API ו-CLI, די פשוט. ותהליך שתיארתי פה, רק אני רוצה לסיים אותו, זה שכשאני עכשיו רוצה להוריד איזשהו אימג' שהתקנתי איזושהי, את אותו דלתא, אפ דלתא הזה, כן, אותו שינוי קטן, אני לא הולך ומוריד את כל האימג' למכונה מאותו רפוזיטורי שאליו זרקתי את אותו ארטיפקט, את אותו אימג', כן, את הקונטיינר עם הסרוויס שזרקתי ברפוזיטורי, אלא יוריד רק את השינויים, כי הוא ינהל לוקלית כבר את האימג'ים ואת הדלתאות, אותם סנאפשוטים נקרא לזה לצורך העניין, של ה... אפליקציה והוא ידע להביא רק את מה שצריך בשביל להביא אותה ללייר לנקודה האחרונה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מגיעים סוף סוף בזמן הקצר שנשאר, אז אפשר לדבר יום שלם על מה זה מייקרו סרוויסס ארכיטקצ'ר. מה שראינו עכשיו זה מה רק כלים כמו דוקר וכמו שאבישי אומר, יכולנו לעשות את זה גם בעולם ה-VM, אני בטוח, עושים את זה אפילו. אפשר לדבר על זה אולי... לעשות סשן על למה דברים, טכנולוגיות מסוימות תופסות ולמה אחרות לא, זה מעניין לעצמו. תופסות במובן של להיות פופולריות ומופצות. אבל בסופו של דבר, הקונספט, נעזוב רגע את הכלים הספציפיים, הקונספט הזה של לייצר קונטיינר או סרוויס כזה סגור ולחתום אותו במרכאות, כן? ולזרוק אותו בשטח ולהחליף את התוכנה הקיימת, פותח לנו את האפשרות הזאת או... עושה לנו את החיים יותר נוחים ולהתחיל לחשוב על אותו מודל דיפלוימנט שבו אני לא מפיץ אפליקציות מונוליטיות גדולות ועושה להם שדרוגים כבדים וארוכים, אלא אני מפצל להרבה שירותים קטנים ומשדרג כל אחד מהם בנפרד, מתי שנוח לי, בלי לפגוע בשירותים אחרים, כל עוד דאגתי כמובן בארכיטקטורה שלי ל-API מספיק טובים וליכולת, זה כמה יכולות, כן? ה-CICD וה-Unit Testing שלי וה-Integration Test וכל מה שאני יודע לעשות על ה... שירותים השונים גורם לי לעשות את זה מספיק מהר ומספיק אמין כדי שאני אוכל להחליף רק חלקים בתוך המערכת, רק לתוך סרוויס ואני אוכל גם להחליף לא את כל הסרוויס בבת אחת, כן, אני אוכל להחליף כנרי אמבריץ שנניח פעם 10 שכפולים של אותו סרוויס או על כמה מכונות או אפילו על מכונה אחת אני אוכל להחליף רק כמה מהם, לבדוק אם הכל עובד בסדר, אפילו להתגלח על לעשות סוג של טסטינג על היוזרים עצמם, כן, זאת אומרת, זה כבר אמבריץ שדיברנו קודם על רול פורוד במקום רול בק. אז פה אנחנו עוד צעד קדימה. בואו כבר נתנסה, כי אנחנו לא יכולים לעשות את כל הטסטים שאפשריים, בטוח יהיה איזשהו חוק מרפי, משהו שלא בדקנו יכולים לפעול עליו. בואו נתחיל לשדרג טיפין-טיפין קצת במערכת הלייב, נראה אם זה תפקד בסדר, ואז נתחיל בצורה הדרגתית לשדרג את כל שאר המערכת. אז מה זה הגדרה של מייקרו-סרוויסס? אין איזה הגדרה ברורה, אין איזה, חוץ ממה שתיארתי קודם, ה-12 factors האלה, שהם נותנים איזושהי הגדרה לארכיטקטורה באופן כללי. של ווב בעיקר, אפליקיישנס. אנשים כמו מרטין פאולר שאוהבים את התחומים האלה, אוהבים לדבר על הפילוסופיות של הארכיטקטורות, של הפילוסופיה שמאחורי ארכיטקטורה מסוימת כזו או אחרת, או דיזיין פאטרס כאלה ואחרים, ניסה להגדיר איזשהו אוסף קרקטריסטיקס שהם אומרים שאם יש לך את רוב האלמנטים האלה, כנראה שאתה עושה סוג של מייקרו סרוויס. אז independently deployable services, כן, אמרנו, הפרדה של כל דבר אפשר לשדרג בנפרד ולא את כל המערכת בבת אחת. Organization around business capability, automated deployment, אמרנו CICD, intelligence at the endpoint, להעביר דווקא פה, הוא מתאר על זה שמעבירים את ה... זה
הסטייט, מניהול הסטייט לקליינט, הם מכירים את זה היום מכל העולם של הפריימוורקים בקליינט סייד, כמו אנגולר או ריאקט, דברים כאלה בסגנון, MVC בקליינט וכל מיני דברים שאנחנו מכירים בעולם הזה, שאני מנהל את הסטייט בקליינט ולא בשערת, השערת ייתן רק שירות. And decentralized control of languages and data, שזו הנקודה הכואבת שהזכרתי בהתחלה. בעצם ברגע שהתחלנו להפריט, אין לצוותים לרוץ כל אחד עם הסרוויס הקטן שאותו מנהל, או כמה סרוויסונים כאלה, ושהוא יחליט באיזה שפה הכי נכון לו לכתוב את זה, ובאיזה דאטה סטור הכי נכון לו לשמור את זה. זה ממצגת, זה פחות או יותר שיבצתי ממצגת של אדריאן קוקפורט, מי שהיה ה-Chief Architect או משהו בסגנון של נטפליקס, שוב נטפליקס היום. הוא ניסה לסדר בעצם מהם הקונצרנס שיש לנו במייקרו סרוויסס. יש לי 10 דקות ואני אנסה לעשות את זה איכשהו לקבץ את זה לזמן הזה. אז טולינג, דיברנו קודם על חייב שיהיה לכם אוטומיישן טולס, לעשות אוטומציה של טסטינג, אוטומציה של הבילד, או בגדול קוטיס אינטגרשן ודליברי. קונפיגוריישן, נקודה שהזכרנו קודם, המעבר בעצם, הדאגה הזאת שאנחנו צריכים עכשיו לדאוג לקונפיגורציה שהייתה נהוגה לקנפג אותה לוקאלית, כי היינו רגילים לעולם שבו המכונות הן פיזיות או אפילו ב-VM'ים ויש להם איזשהו סטטיק IP ותמיד אנחנו מדברים באותו מקום. עכשיו הדברים מתחילים לזוז לנו ויש לנו סרוויסים שאנחנו לא בכך רוצים שהם ירוצו תמיד באותה מכונה, זה פחות חשוב לנו, חשוב לנו רק איזשהו כמה ריסורסים האפליקציה רוצה בעצם. אז אנחנו מתחילים כזה שאת הקופיגורציה, כל מה שאפשר, אנחנו מזיזים, לא בהכרח כל מה שאפשר, אבל כל מה שנראה לנו הגיוני, אפשר להתווכח על זה, מהמכונה הלוקלית לאיזשהו מקום אחר, לא לדאטאבייס, זה לא הכוונה כאן. הכוונה היא למשהו שהוא יותר עם יתרות גבוהה, שאפשר לעשות לו סקייל, ובגלל זה צצו להם לא מעט פרויקטינג במשך השנים, שהולך לשמור קונפיגורציה במערכת שהיא מצד אחד דיסטריביוטד, מצד אחד היא קלאסטר, אפשר לגשת אליה ותמיד לא משנה לאיזה נוד פונים, מקבלים את הקופיגורציה. יש כלים, אנחנו נראה בסלייד הבא, כמו ETCD למשל, יש זו קיפר, יש נוספים. שזה המטרה שלהם בחיים. דיסקאברי, נושא של, לדעתי נספיק בזמן שנשאר לנו, אפשר לעשות עליו דמו. זה נקרא... נושא של הדיסקאברי זה בעצם אומר, עכשיו דברים זזים לנו, אנחנו נכנסים יותר ויותר לעולם של סרוויסונים קטנים, ה-IP שלהם יכול להשתנות, אנחנו רוצים עדיין לדעת איפה הם, או לא בהכרח איפה הם, אבל שתמיד אפשר להגיע אליהם, כשאני מחפש איזשהו סרוויס, אני יודע לפי איזשהו name resolution, כמו DNS, אני יודע לפנות אליהם, אבל DNSים נכתבו בזמנו, אולי לא יודע, אולי אבישי יתקן אותי שגם פה יש לנו כבר התקדמות, אבל DNSים בדרך כלל הם בעולם הסטטי יותר, כן? יש לנו איזשהו DNS סרוויס שמתעדכן פעם ב, עם איזשהו time to live, יש פה את השמות של השירותים ואת ה-IPs שלהם, ואנחנו ניגשים אליהם כדי לעשות name resolution, ופעם בהם מתעדכנים. בעולם הזה, זה dynamic discovery, או service discovery, איך שאוהבים לקרוא לזה בעולם של microservices. אני צריך בעצם, אני בעצם רוצה לדעת מה הסרוויס, לא מעניתי רוסט או דורק, אני רוצה לדעת מה הסרוויס, ושיהיה איזשהו מערכת שתדע להחזיר לי, בעצם ה-DNS הופך להיות חכם ודינמי, ידע להחזיר לי, איפה נמצא השירות הזה שאני רוצה לפנות אליו, והשירות הזה יכול הרי לזוז עכשיו בעולם של קונטיינרים ומייקרו סרוויסס. אז כלים כמו דוקר למשל, בעצם צריכים להשקיע לא מעט בנטוורקינג, בכלים לטיפול בנושא של נטוורקינג. כל קונטיינר שעכשיו אנחנו עושים לו דיפלוי, מקבל איזשהו IP, אם אנחנו רוצים כמובן, כן? מאותו כלי שמנהל, מאותו דוקר שמנהל את הקונטיינרים על כל מכונה. ואנחנו צריכים איזשהו דרך לדעת עכשיו איפה הוא עלה או ירד, ובגלל זה דוקר מוציא איבנטים, ברגע שהוא מעלה או מוריד או יודע שזה קונטיינר עלה וירד, נרשמים אליו עם איזשהו כלי, איזשהו כותבים, איזשהו סרוויס, כאג'נט בכל המכונות, שיראה, התעדכן משהו, אני אלך להתקן את ה-DNS, אני בעצם אלך להתקן את ה-ATCD או הזוקר, כן, אותו configuration management, וה-DNS החדש הזה שהוא דינמי ידע לקרוא מאותו distributed configuration ויראה שמשהו השתנה, ואז כל מי שיפנה מן הסתם עכשיו לדינס יקבל את ה-IP החדש של הסרוויס הזה שירד ועלה למקום אחר. אז זה service discovery, זה נושא שבו אתם אולי מכירים חלק מהכלים, תכף נראה אותם כמו קונסול, יש שעושה עוד כמה דברים, לא משנה, אבל זה אחד מהדברים שהוא עושה.
סקיי DNS, יש כל מיני כלים ואתם פשוט מורידים קונטיינר, עכשיו הכל קונטיינר, אז מורידים קונטיינר מדוקר או מכל רפוזיטורי אחר שמחצין, שאתם רוצים לעבוד איתו, בעיקר זה דוקר היום. מורידים את הקונטיינר הזה אליכם ויש לכם את הסרוויס הזה עכשיו של Service Discovery, טיפה קונפיגורציה ומתחיל לעבוד, זה באמת עניין של דקות. ראוטינג, הזכרתי את זה בהתחלה. צריך לחשוב קצת, הכל הופך יותר קצת מסובך, יש לי הרבה מאוד שירותים. זה לא אפליקציה מונוליטית שכמעט הכל בסינכרוני והתלויות הן ממש ברמה שלפעמים לינקג' בביינרי. אז בגלל שזה שירותים שמדברים אסינכרונית עכשיו, אני צריך איזשהו מנגנון שלא כל אחד, כל צוות עכשיו, יש לי ארגון עם הרבה מאוד שכותב הרבה מאוד שירותים, לא כל אחד ימציא לעצמו באיזה פרוטוקול הוא רוצה לדבר ולהעביר הודעות לאחד לשני, כי זה יהיה מאוד לא יעיל ויכול ליצור מלא בלגן. אנחנו רוצים איזשהו משהו שהוא אחיד, איזשהו סוג של יוניפיקיישן, איזשהו אחידות. אז דרך אחת לעבוד עם איזשהו מסד פרוקר, אם זה רדיס, אם זה רביט, אם זה זה, כל אחד יכול להתווכח מה הכי טוב מבחינתו, קפקא, לא משנה מה, איזשהו מודל פאפסאב שמתאים לדומיין של הבעיה שלכם, אבל זה דרך אחת. דרך אחרת זה ממש לכתוב, יש פרוטוקולים כאלה, טוויטר אפילו כתבו איזשהו פרוטוקול כזה, lower layer, שאומר, בואו תשתמשו, תכתבו איך אתם רוצים את הפרוטוקול כשאתם מדברים אחד מהשני, אבל תדאגו להכניס את אותו library low layer של הראוטינג שלי שאנחנו כותבים בטוויטר, כדי לוודא שיהיה איזשהו health check תמיד, איזשהו handshake בין הצדדים, שדעות לא ילכו לאיבוד וכל מיני. הקומוניקציה תהיה שאי אפשר לעשות על הסטטיסטיקות, שאי אפשר לנטר אותה, זה מוביל אותנו לעניין הבא, observability, שהיא מלא מלא שירותים. איך אני בכלל יכול להבין מה קורה פה עם כל כך הרבה שירותים? אז בגלל זה, לא בגלל זה, רק בגלל זה, אבל זה מאוד דומיננטי בעולם של מייקרוסרוויסס, שיש לנו הרבה מאוד כלי איסוף וניטור, כל הזמן אונליין, ריל טיים, לקבל סטטיסטיקות. מה קורה במערכת ולדחוף אותם לאיזשהו מקום, לאיזשהו דשבורד מרכזי ולראות מה קורה עם השירותים שלי, מה המצב שלהם. Data Stores. אמרנו שמפרקים עכשיו ולא איזשהו דאטה בזכן מונוליטי ענק על איזשהו סטורג' גדול, אלא כל אחד עם הסטורג' שלו, וקיים כבר שנים, מי שמכיר מעולם הדוק מן הסתם נמצא שם מזמן, שעושים Distributed Storage ולדאוג שכל דאטה שנמצא איפרמר על הכוונה פה שזה תמיד יש לו יתירות, יש לו רפליקציה לאיזושהי מכונה אחרת, שאלה ירוץ או לא ירוץ עוד סרוויס, אבל העיקר שפחות הדאטה הזה יהיה מרופלק לשם. אז תמיד צריך לדאוג שזה יהיה שם, לא להניח שיש לי דאטה סטורג' או דאטה בייס וזה הכל, נפתרה בעיה. אורקסטריישן, חוזר לנקודה שדיברנו על CM-Tools. אז פה, אני חושב לעשות הרצאה בפני עצמה, אני חושב שאולי אפילו עדיף שאבישי יתרום לנו קצת ממה שהוא מכיר מעולם ה-CM'ים ואיך עשו את זה, איך עושים את זה בעולם ה-CM-Tools ואיך עושים את זה עם כל הכלים החדשים שצצו לשוק שהם נבנו ספציפית או על דוקר או לא יודע מה למשל רוקט, אבל זה בעיקר לעולם של דוקר של לעשות אורקסטרציה. אורקסטרציה זה אומר יש לי עכשיו הרבה קונטיינרים, יש תלויות ביניהם, בין סרוויסים, הסרוויס הזה צריך לעלות לפני הזה, הוא תלוי בסרוויס אישי, הוא תלוי בדאטאבייס, לא תמיד אם אותה מכונה בהכרח. אז דוקר בגרסאות ישנות למשל תמר רק בלינקג' ברמת המכונה הלוקלית, יהיו כלים אחרים שהרחיבו את זה לשרתים נוספים, ממש בגרסאות האחרונות, אבל אולי אפילו האחרונה ממש של דוקר, וזה היה די צפוי, חלק מהכלים האלה נכנסו או כחלק מהמנוע, יכולת לעבוד cross machines networking, או כפלגינים שאפשר להשתמש בהם לכלים אחרים קיימים, בשביל היכולת הזאת לתאר בצורה, דיברנו על DSL ב-CM-Tools, אז פה זה הופך להיות משהו קצת יותר פשוט, זאת אומרת, אני לא צריך להגדיר את ה... לא נקרא לזה ריסורסים, אלא זה רק ברמת הקונטיינרים, כן? הכל ברמת סרוויס, את ההסבר, התיאור, מטה דאטה על מהו הסרוויס, נניח באיזשהו פורמט YAML למשל, מה יש בסרוויס הזה ובמי הוא תלוי פחות או יותר, זהו, באיזה סרוויס אחר, או סרוויסים, או ווליומים, אם זה דאטה, הוא תלוי, ופיגורציית הנטוורקינג שלו, במידה ויש לנו מקרה קצה, והסרוויס הזה יש לו איזשהו ייחודיות שקשורה לנטוורקינג, ונניח אם אנחנו רוצים לקנפיין אותו סקיי DNS, אותו סרוויס קונטיינר שנותן DNS, אנחנו רוצים לתת לו איזה שהם פרמטרים ספציפיים לנטוורק שאנחנו לא נותנים לרוב הסרוויסים האחרים. פיתוח, אמרנו קודם, יש יותר חופש לבחור שפות, אם כל אחד כותב לעצמו את הסרוויסון הקטן שלו מה שרוצה, לא תמיד כדאי לכתוב משהו בג'אווה שיקח 5 עמודים, אפשר לכתוב את זה בסקאלה בעמוד אחד או פחות, אפשר להרים סרוויסים במעט מוד קוד, אם כל מה שאתה עושה בסוף זה over HTTP ואיזשהו ביזנס לוג'יק מסוים.
זה איזשהו ציור שלי שמנסה לכמת את מה שדיברנו קודם לכל מיני דומיינים. זה לא בהכרח הכל נכון פה, כי יש דברים שאי אפשר היה להגיד זה פה וזה שם, כי יש כאלה שעושים כמה דברים, או... אבל ציירת אותם פחות או יותר איפה הם הכי... איפה הכי נוח היה לחשוב עליהם, או איפה הם הכי מצטיירים בעיני השוק לפחות כדומיננטים. למשל קוברנץ, הייתי מצייר אותו בשני דומיינים פה ביחד. אז יש לנו את ה-Orchestration Engine, יש לנו את ה-Service Discovery שאמרתי קודם, Distributed Configuration Management, אותו ETCD פה למטה, זה פשוט השתקפות של דוגמאות מהמודל האבסטרקטי. קלאסטרינג, לא דיברתי בכלל, אבל זה אולי, אני חושב שזה, אבישי, זה מה שאתה, זה מה שאתה שבא אוגוסט לדבר, על, אולי לפני, לא יודע, על, על, בכלל, לפתוח פה, פה נפתח פתח, וחבל שלא, אני לא אספיק להגיע לזה, אבל זה עולם בפני עצמו, שאנחנו נכנסים פה כבר לעידן שבו אנחנו כמעט גריד, אפשר לומר, גריד קומפיוטינג. יש לנו איזה מנוע, סקדג'ולינג כזה, אם זה מזוס למי שמכיר, או אם זה, יש מעולם מי שמכיר את דופה, מכיר את יארן, אבל מזוס הולך ותופס דומיננטיות, אבל הוא לא לבד שם. דוקר עצמם הוציאו איזשהו קלאסטר סלש סקדג'ולר פשוט יותר, קראו לו סוואם. יש עוד, אני לא רוצה להעלות אתכם, להעלות עליכם בשמות של מוצרים, זה פחות חשוב עכשיו, אבל שתבינו את הרעיון, הרעיון הוא ש... אני, אם כבר יש לי קונטיינרים ולא כל כך משנה לי איפה הם רצים, העיקר שאני צריך לדעת רק מה הריסורסים שהם דורשים, אז אני יכול להגדיר עצמי איזה פול של שרתים, זיכרון ו-CPU לצורך העניין. זה הריסורסים בסוף שהכי מעניינים אותנו, או נניח גם דאטה אולי, בעתיד או כבר היום. ולתת לזה סקדג'ול, להגיד, אוקיי, עכשיו תלך תריץ את הסרוויסים האלה, איפה שאתה חושב שהכי נכון, והוא פשוט יעשה איזה דיפלוי על ידי ה-Orchestration Tools. זאת אומרת, ה-Orchestration Tools ביחד עם אותו... כולם מדברים ביניהם, יש איזו אינטגרציה בין החלק של ה-provisioning, דוקר הוציאו כלי שנקרא machine, שנועד בשביל רק לעשות provisioning, נניח ל-VM או ל-VMים, שעליהם ירוצו הסרוויסים, ידבר עם האורקסטרייטור כדי להבין איזה סרוויסים להריץ ומה התלויות ביניהם, איזשהו מבנה לוגי, והסקדג'ולר ילך ובאמת ילך למכונות הפיזיות ויחליט איפה עכשיו, איפה יש לו מקום עכשיו להריץ אותם. אוקיי? יריץ אותם. זה יכול להיות טסקים מזמן קצר, זה יכול להיות סרוויסים שישכבו שם פרמננטלי, מה שאתם רוצים. אבל זה שם כבר, זה קיים, קוברנס וגוגל עושים את זה כבר לא מהזמן ויש להם מיליוני קונטיינרים כבר רצים בקלאוד שלהם. קוברניטיס או קוברנס, לא איך קוראים לזה. דוקר יחסית לא בשלים שם, הם ממש מתחילים עכשיו רק ככה להיות יותר רובסטים או להוציא את הגרסאות היותר שלמות, היותר המדובגות שלהם, נאמר, של הכלי אורקסטריישן. קומפוז למשל, מה שהיה פעם פיג. יש עוד כלי CM פה עדיין בתמונה, אבל התפקיד שלהם זה debateful, כן? הם ינסו לדחוף לכם, בואו תתקין לתוך הקונטיינר, אבל אם מה שהבנתם פה על immutable, הרעיון הוא לא להתחיל שינויים על הקונטיינר עצמו, אז התפקיד שלהם הוא בעיקר יהיה בעולם ה-IT או ה-infrastructure as a service, לגרום לזה שיש שם את המכונה, נניח שהם לא עושים provisioning לצורך העניין כרגע, שיש שם את המכונות כמו provision, והם ידאגו שיש שם דוקר ויש שם את ה-latest patches ועוד כמה דברים, ואת השאר כבר נביא בקונטיינר. אוקיי? בגדול, כן? יש כלים כמו Ansible למשל, שהוא מנסה כבר די פוזל לכיוון של להגיד, אני לא Stack State Management, אני Orchestration, כי הוא בנוי את האמת לעשות משהו שהוא איזשהו סוג של order deployment, אז, והממשק שלו YAMLי כזה ביסודו. אז הוא היה להם מאוד טבעי להיכנס להתחרות בעולמות האלה של האורקסטרייטורס. מה עוד יש לנו? רק את המוניטורינג לסיום. הזכרתי את זה קודם, את כל הסטטיסטיקות אנחנו רוצים לאסוף, כמו שאת הלוגים אנחנו רוצים לאסוף, הזכרנו בהתחלה. אנחנו רוצים את כל הסטטיסטיקות לקבל כל הזמן, להבין מה קורה, כי אחרת אין לנו מושג מה קורה עם הסרוויסים האלה, אנחנו יכולים לאבד לגמרי כיוון, יש לנו הרבה מאוד שירותים. אז פה נכנסים כל הכלים, אתם מכירים, אני מניח שמכירים לפחות חלק מהם, מסתעדי, ריימן, איזה כלי שכתבו בארץ, אני חושב, גרפנה, ELK, כל הכלי איסוף ודשבורדינג, אינדקסינג ודשבורדינג למיניהם. טוב, לא נספיק להגיע אפילו לא להדגמה, נכון? לא נגמר לנו זמן, אני חושב, אבל... אפשר לשלוח את הלינק, כאילו, כן, לשלוח את הלינקים. כן, יש פה איזה דמו שכבר יצא בדצמבר 2014 של מזוספיר, חברה שעשתה, השתמשה כתבת מזוס, ועשתה כלי דשבורדינג גדול שבנוי על הפתרון קלאסטרינג הזה שלהם, שבו אתם יכולים לראות משהו באמת שנראה די מרשים,
עליכם אומרים לאיזשהו סרוויס, עכשיו תרוץ לי ב-20 אינסטנסים, זורקים אותו לגריד הזה, ואתם רואים על הדשבורדים איך הוא מתחיל להפיץ אותו למכונות, ואז מפילים עם המנקי הזה של נטפליקס, מפילים כמה מכונות ורואים איך הוא לבד מעביר את הקונטיינרים למכונות אחרות. מי שירצה לעבור אחר כך, יש לו מצגת פה, נתתי פה את כל הלינקים שיכולתי לחשוב עליהם, יש עוד נושאים שבכלל לא יכולתי להתקרב אליהם. על מה עושים, איך מפרקים דאטאבייס למשל עכשיו פתאום לכל מיני חלקים, אז יש design patterns בנושא הזה, event sourcing למשל, שאומרים eventing facts ולא state של, של entities בדאטאבייס, ואז מעל זה pattern של CQRS, שזה הפרדת דומיינים בין קריאות לכתיבות בעצם, בין queries ל-commands זה נקרא, באפליקציות שמשתמשות בדאטה שמגיע מה... אותו event database. עולם בפני עצמו, אני חושב שווה מיטה. יש פה אוסף של Docker Best Practices, למי שמעוניין ספציפי דוקר. כל השאר פה למעלה זה לינקים שקשורים להגדרות השונות והמשונות של Microsoft Microservices. קצת פרויקטים, רשימת מקולת. תעבור את זה באופן, מי שזה מעניין אותו, אני יכולתי כבר, זה מפני זה חודשיים שלושה כתבתי את המצגת, יכולתי כבר לעדכן את זה לדעתי פעמיים. אז תודה רבה לכם.